למה זה גורם לך כל כך להרגיש טוב? כי מה את מקבלת שם באופן ספציפי? אני לא יודעת. אז תתחילי לדעת, תדעי, תדעי. אחרי שתדעי, קודם כל צריכה להכיר בכך. אין מה לעשות, ואם זה יהרוג אותך, שיהרוג אותך. כאילו, אם בגלל שתכירי בכך, לא יודע מה, לא תצליחי להירדם בלילה, אז אל תרד לי בלילה. זה מה יש. זאת האמת, זאת האמת. רק תבדי שאת לא משקרת. אני לא יודעת מה הכיוון של האמת. אוקיי, בואי תנסי, בואי נעשה אלימינציה. מה כל כך מרגש אותך בתכתובת הזאת, נגיד? מה מרגש אותך? מה מרגש בזה? כאילו, למה זה מרגש אותך מעבר למשהו אחר? למה זה מרגש אותך? אני אגיד לך מה עולה לי ברגש. אם אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אם נגיד היה שכן, שכל בוקר היה, איך שאת באה לצאת מהחניה, נגיד, שופך לך מים על הרכב. כן. זה היה יוצא דופן, נכון? כן. היה מרתיח אותך, נכון? נכון. היה מרגש אותך גם, נכון? אבל במובן הרע. נכון. לפעמים היית מתאהבת בו בגלל זה? לא. לא. אז הוא נותן לך המון תשומת לב. כי הוא רוצה לרצוח אותו, כן. הוא נותן לך אז, ולא היית מתאהבת בו. ולמה אותו אדם מרגש אותך בתשומת לב שלו במובן הטוב? מה הדבר הספציפי שהוא נותן לך? זה מרגש אותך כי זה נותן לך משהו שאת מאוד רוצה. מה את מאוד רוצה? בסדר, בסדר, תפסיקי עם הלא יודעת, תנסי לחשוב. לא, אני מנסה לחשוב. אני באמת לא יודעת, אם אני אגיד ערך, אז מה, גם הוא שזה שופך לי מים על הרכב, או גם יש סוג של ערך, אבל לא טוב. אני לא יודעת. מה הדבר שאת מאוד כמהה אליו, שמתמלא בעניין הזה? אתה אולי? למה אולי? תפקידה צריכה לתת תשובה שתראה לך שאמרת את פטרי. יש קטע. כי אהבה זה דבר מאוד כללי. את יודעת מתי החיפוש שלך הסתיים? באופן כללי, כשאת מתחילה להגיד את האמת, אז נוח, תראה. כשבנאדם... אני אגיד את האמת, מי אמר שאני אקבל אותה? תקשיבי רגע, תקשיבי. כשבנאדם אומר את האמת, נוח לו עם מה שהוא אומר. כשהוא לא אומר את האמת, לא נוח לו. מבינה, לא נוח לו עם מה שהוא אומר, אז הוא... התחיל להתפרפר. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. זה כמו נגיד שיש כספת שאת פותחת, נגיד עם מספרים כזה, ברגע שאתה שומע, יש צליל מסוים שאם עשית את ה... את המספר הנכון, אתה כאילו שומע צליל מסוים, אתה יודע, או, זה הצליל. אוקיי. עכשיו, אני אומר לך, שכשתגידי את האמת, למה באמת אני כל כך, זה עושה לך טוב, את תרגישי בנוח עם התשובה של עצמך. מבינה מה אני אומר? כאילו, הדרך, ככה תדעי שזה האמת. יש לי סלידה, אבל אני יודעת ש... מה הדבר שאת מפחדת להגיד שאת רוצה, נו? אבא? אבא? נגיד... את לא מדברת איתי עכשיו מהחוויה שלך, אני מדברת חצי חוויה, חצי שכל. בן אדם שאומר, אני רוצה אהבה, אמור להרגיש אחרת, אם הוא חושב על מה שהוא אומר. אני לא רוצה להרגיש אהבה. אני רוצה אבל לא רוצה, כי אהבה זה אסון מבחינתי. אז אני לא רוצה לחוות את זה. אהבה זה אסון או הרצון לאהבה זה אסון? כשאת לא שולטת ברצון, מתלותית, אז האסונות מתרחשים. לא בעצם האהבה. לא, אהבה לא, הרצון. וחוסר יכולת למלא אותו באלטרנטיבות נוספות, כי את מתבעדת על משהו ואז הלך עלייך. נכון. כן, אבל בואי תסביר עוד פעם. ואת כאילו מנסה להתכחש עכשיו, גם עכשיו את כאילו מנסה לא להיכנס ל... אתה רוצה לקרוא אותי כל רגע? תראי, זה היה התפקיד שלי. זה בסדר. את כאילו מנסה לדבר על דברים בצורה אינטלקטואלית ולא להיות בהם. מה האמת? ומתי את יוצאת מהאינטלקטואליות שלך? ברגע שמישהו שולח לך SMS, את מבינה? כאילו, פתאום כבר הככה שלך כאילו משתנה. נכון. אז אוקיי, אז אני... בוא נהיה אמיתיים. אוקיי, בסדר, תשאר במקום הזה. את רוצה לצאת ממנו? שימי אותו על השולחן. מה האמת? גם אם זה יהרוג אותך. מה האמת? זאת האמת. רק תבדי שאת לא משקרת. אני רוצה לחשוב שאני לא משקרת, אז אני חושבת שכן, תכלס כן, אהבה. אבל אהבה, כאילו.
אהבה באגדות. אין כזה דבר. אתה מבין? היית חושבת שאין כזה דבר, לא היית חולמת על זה בלילות. נכון? חוברת מזה. אל תגידי אין כזה דבר, כי אם היית בטוחה שאין כזה דבר, לא היית חולמת על זה. יש כזה דבר בראש שלי, בלבד. אתה אמרת אין כזה דבר. קבעתי אין כזה דבר במציאות. אין כזה דבר במציאות, אבל איך זה לא בראש שלך? בראש שלי יש הכל. במציאות הם. אז אני לא רוצה, אני רוצה להתכחש לזה. אני לא יכולה. כי המקום הכי קרוב אליך זה הראש שלך. אם זה בראש שלך נמצא, אז זה נמצא. כן, זה נמצא. אוקיי, בואי נדבר על זה. מה האמת? מה את רוצה? דברי, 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 תוציא, מה את רוצה? אני מדברת, אני מדברת. זה הפוך אותך לרעבה יותר, אבל זאת האמת, שלך. מה את רוצה? תראה, אם מדברים בעניין הזה, אז כן, אני רוצה... רוצה, כן, רוצה אהבה, נגיד. נגיד, זה אומר... שתוך כדי שאני אומרת לך שאני רוצה אהבה, בא לי כל אומר, מה את מדברת בכלל? לא, רגע, בא לך כל שמונה לך, מה את מדברת בכלל? אין איזה דבר. אבל, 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 אבל. הוא אומר לי, את לא זוכרת, כשאת אהבת, מה קרה? את לא זוכרת? איזה דברים קרו לך כשאת אהבת, כשבאת ממקום נקי? רעים. כן, קרו לי דברים רעים, אז סגרי את הדלת. רגע, רגע, חכי, חכי, חכי. אם שמעת מספיק וידאוים או מספיק למדת את מה שאני אומר, את יודעת שיש מה אפשר ויש מה אני רוצה ולא להרבב ביניהם. Okay. השאלה מה את רוצה, לא מה אפשר. כי מה שאת רוצה זה אפשר. אם תהיה בטוחה שאי אפשר, לא תרצי. אבל באמת מה אני רוצה? זה קשה, זאת שאלה קשה. אל תרוציתי לי, אני רוצה שקט נפשי. לא, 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 זה כבר כללי, נו, הבנתי. לא, כן, לא. לא, זה מושט מדי כזה, זה רחוק מדי. זה מושט, נכון. למה כי... את כל כך רוצה את ה... כי אני רוצה, אני רוצה למשל אהבה, ואני רוצה גם את הצד השני. זאת אומרת, אני רוצה אהבה נקייה, ש... אבל תהיה לי יכול, זאת אומרת, בלי הקרבה. שתהיה לי יכולת תמרון מלאה במקום הזה. אהבה... שרבו אותך ללא שום תנאים. כן, אבל שלי יהיו תנאים. ושאת לא תתני שום דבר בתמורה. כן. אוקיי, זה קוראים לזה אהבה ללא תנאים. את רוצה מישהו שאהב אותך בלי שום תנאים ולא תצטרכי לתת שום דבר בתמורה. יכול להיות שבתמורה תרצי לתת לו הרבה, ושלא תצטרכי לתת לו, שתוכלי לתת לו. שאני אוכל לתת לו. זה לא מה שתגיד, יאה, אוהב אותי, אני לא נותנת לו כלום. כן. לא, שאני אוהב ולא חייב לתת לו כלום. והוא עדיין אוהב. זאת אהבה אמיתית, אבל אין כזה דבר, זאת אהבה שאני... עכשיו, בוא אני אסביר לך למה, מה אני הולך להגיד, למה? יש כזה דבר. כן. למה, בוא סתם, בוא נתחיל למה אין כזה דבר ולמה יש כזה דבר. למה אין כזה דבר? כי אין כזה דבר, איפה תמצאי, סתם, זה לא איפה תמצאי, זה אי אפשר למצוא. אין כזה דבר, אי אפשר למצוא. בני האדם פה זה אחת אחות הכי חולות בעולם, שגם אם הייתה בריאה לא הייתה מצליחה לאהוב אותך ככה. לא רק שלא מצליחה לאהוב אותך, אפילו בן אדם את עצמו לא יכול לאהוב ככה. אין אהבה ללא תנאים, אהבה זה תנאים, ואם זה עם תנאים, ואם תנאים אי אפשר לאהוב אותך בלי תנאים, ואף אחד לא שאוהב דווקא אותך אם זה בלי תנאים. ואם זה דווקא אותך, וזה בלי תנאים, אז פרן לזה שום משמעות, כי זה אקראי, אז הוא יכול לאהוב מישהי אחרת באותו מידה, הוא רוצה להגיד דווקא אותי, ובכל זאת בלי תנאים. יש פה סיפורים שלמים, למה אין אהבה כזאת? אבל אף על פי כן יש אהבה כזאת. למה? כי הטריגרים, את יכולה להפעיל אותם בתוכך. שזה אומר. זאת אומרת למצוא מישהו שאוהב אותך, מה שאת רוצה שאוהבו אותך, לעולם לא תמצאי. אבל, או כמעט לעולם, או אולי רק בעולם אחר תמצאי. אבל, כאילו, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל מה שכן, את כן יכולה למצוא את המקום הרגשי בתוכך, שאוהב את עצמך ברמה הזאת, בלי להיות תלויה באחרים. כן, אוקיי, כן. ואת זה... אני חושבת שזה, זאת האהבה שאני מדברת עליה. אבל את כרגע מנסה להשיג אותה דרך, זה שעות חיצוניות. נכון, לא, אבל למה אני אומרת את זה? כי כשאני אמרתי לך לפני רגע, אהבה ללא תנאים, אני כאילו הסתכלתי החוצה.
לא הסתכלתי לבפנים, לא הסתכלתי בה. אתה יודע, שאמרת אבל אני חשבת מישהו שאוהב אותך לבפנים. נכון. וכן, זו המטרה שלי, שאני אוהב את עצמי ככה, בצורה כזאת. זה אפשרי? קודם כל, אם את רוצה את זה, אז יש אחת משתי אפשרות, או שתשיגי את זה, או שלא תרצי את זה. לא הבנתי. אם את רוצה את זה בכל מקרה, נכון? כן. בוא נגיד שזה לא אפשרי, אז את צריכה להפסיק לרצות את זה. אוקיי. זה או שתשיגי את זה, או שתפסיקי לרצות את זה. אוקיי. עכשיו בואי נחדד עוד טיפה. כשאותו בן אדם שולח... זה כן אפשרי, אבל. אני חושב שזה אפשרי. עכשיו, אותו בן אדם ששולח לך להגיד את ההודעה, או את מה שזה אומר לך את המשפט, בראש שלך, את ישר משליחה על זה, אוקיי, בוא נדמיין שאוהב אותי בלי תנאים, ואם הוא אוהב אותי בלי תנאים, אז זה גורם לך לאהוב את התקילות, מדמיינת, כאילו, את לוקחת את המשפט הזה, הופכת אותו לאהבה ללא תנאים, מדמיינת שאוהב אותך בלי תנאים, מדמיינת שאת אוהבת את עצמך בלי תנאים, ואת עושה לך מאוד טוב, ולכן את כאילו מתחילה להתבט על הבן אדם בכלל. אוקיי. את צריכה לראות את המהלך? כן. מה את מבינה? כן, אני משליחה את כל האהבה ללא תנאים שאני... שנמצאת אצלי, או שאני רוצה שיהיה אצלי, על הבן אדם. ואז אני מתבלט עליו. חלקי? למה את רוצה שאהבו אותך בלי תנאים? שאני אוהב את עצמי. למה? כי מי שאוהב אותך בלי תנאים, הוא כאילו עוזר לך לאהוב את עצמך בלי תנאים. נכון. אוקיי, יפה. זאת אומרת, זה לא נמצא. זה לא נמצא בפנים. זה לא כבר קיים, בקיצור. האהבה... לא, זה קיים, אבל זה ישן לצורך העניין. אז זה קיים וישן? כן. זה קיים אצל כולם? כן. בטבעי? כן. וישן? כן. בגלל דברים כאלה ואחרים שקורים? אני יכול להגיד לך גם בגלל מה, אפילו. מה זאת אומרת? תראה, אני אגיד לך בגלל מה זה ישן, איך להעיר אותו. אוקיי. עכשיו עוד פעם, הסיפור הוא פשוט, יש בתוכך צמאון לאהבה ללא תנאים. זה לך סוד, כולם אותו דבר. יש כאלה שמכירים בכך, יש כאלה שלא מכירים בכך. קחי לדוגמה את אותם טיפוסים שהטיפוסים הספציפיים, מה הם בעצם רוצים? שעברו אותם בסוף. Mm-hmm. כאילו אחרי כל הסיפורים, הם כאילו נכון. מתחננים. נכון. תאהב אותי, אני רוצה לאהוב את עצמי. בסופו של דבר זה אנשים שמתים לקבל את עצמם. כאילו הם רגשי נחיתות. מתוסכלים מהחיים של עצמם, לא מרוצים, מרגישים תקועים, וכו' וכו', והם כאילו כמו מתחננים, בוא בבקשה תאהב אותנו. זאת אומללות. מה? אומללות. עכשיו, ואני אומר לבן אדם, זה לא יעזור לך גם שאני אהב אותך, כי אתה צריך לאהוב את עצמך, אבל אני יכול ללמד אותך איך לאהוב את עצמך. אוקיי. עכשיו, לא, אבל קודם כל אני בא להגיד זה כולם אותו דבר עכשיו. אוקיי. עכשיו, את חייבת להכיר בכך. כולם אותו דבר, גם בן אדם הכי רע. אפילו אני פעם הייתי כזה. אותו דבר. גם? ברור, סליחה, ברור. ברור, ברור. מה, לא ברור? לא. מה זאת אומרת, למה אחמדינג'אד עושה את כל מה שעושה? לא כי בסופו של דבר הוא רוצה להרגיש שהוא משהו כדי לדמיין שאוהבים אותו? תמיד אותו דבר. אוקיי. ברור, זה אותו דבר אצל כולם. עכשיו, העניין הוא שאצלך מתערבב, שמה שקורה אצלך, יש, עכשיו, הרצון הזה הוא מודחק ברמות קטסטרופליות. למה הוא מודחק? כי את אומרת, אם אני אזכור אותו, אני קצת תקביעי ברם. זה כמו שזה מחלה, שאומרת, אם אני אציף אותה על פני השטח, היא יכולה לחסל אותך. אוקיי. היא כאילו כמו מפלצת כזאת בתוכך. כן. שכאילו... כדי לפתור את הבעיה, את צריכה לחשוף אותה, mm-hmm. אבל אם תחשפי אותה, את אומרת, אגב, אם אני אוציא אותה החוצה כדי לטפל בה, אני לא צריך אחר כך לקשור אותה לעמוד השני. אוקיי. Okay. אני צריך להעביר, חייב לפלצת מפה לפה. לא להשתלט עליה. כן, אבל לך די, אני יכול שאני אשחרר אותה מפה, ושים אותה מעל פני השטח, אבל אז אני כבר לא יכול עכשיו לתפוס אותה עוד mm-hmm. פעם. אין שיכול. יכול להיות שהיא תברח והיא תשמיד אותך. Okay. אני רוצה להסביר לך משהו פשוט, יש בתוכך, וזה רלוונטי לכולם. הפחד הכי גדול שלך הוא גם כן לא לקבל את זה, זאת אומרת, הפחד הכי גדול הוא להגיע למצב ההפוך. אם הרצון הכי גדול שלך זה להגיע למקום של האהבה והשלמות וכו' וכו', הפחד הכי גדול שלך זה להתקע לנצח בתחושה של ניכור, תיעוב, בדידות,
רקנות, חוסר ערך, שנאת עסקול, וכאילו זה מה שיתנו לך ולנצח. כאילו זה הפחד הכי גדול אצלך. לא בכלל זה הכי גדול, זה הכי גדול בעצם. זה הפחד הכי גדול שאני חושבת שאולי אם אני אחשוף את זה, זה מה שיכול לקרות. ולכן אני משאירה את זה בהדחקה כזאת. כן, למה, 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 למה. אתמול, ודרך אגב, זה חלק מהמשחק פה של החיים. שיש, שהפתרון קיים. אבל אתה חייב להיות מסוגל לעשות ככה, להגיד אני מבקש את הפתרון, ולהיות מוכן. אמיץ. ולהיות מוכן להגיע לאופציה שיגידו לך לא רוצים לתת לך. אוקיי. ואם אתה תגיד, לא, אבל אני בכלל לא רציתי, תגידו טוב מאוד שלא נתנו לך. ואם תגיד, לא נותנים לי, אני ממשיך לבקש. הם לא רוצים לתת לך. אתה אומר, מה האמת, אני רוצה את זה? ממשיך לבקש את זה. אומר, לא נותנים לך. תמשיך, אתה רוצה את זה? תמשיך לבקש את זה, לא נותנים לך. ותבקש את זה, ותבקש את זה, ותבקש את זה. וכשבאמת תרצה את זה, ותהיה מוכן לתת לרצון הזה להרוג אותך, כי בסופו של דבר, אם אתה רוצה משהו ואתה לא מקבל אותו, זה יכול להרוג אותך. Mm-hmm. זה יכול להשמיד אותך, הרצון הזה כאילו יכול לשרוף אותך. קיומי. כן. אם אתה תמשיך לרצות את זה, ברמה שאתה מתחבר לרצון הזה, ולמרות שאתה לא מקבל אותו, ואתה מבטא אותו, בסוף אתה תעשה הורדת ידיים במציאות והיא תיזן לך את זה. וזה לא מטאפורה, אני אדבר איתך ברצינות. אני לא מוכנה. מה לא מוכנה? אני אומר עוד פעם, יש במציאות הכל. אני אומר את הכל, אפשר לתת לך כל מה שאת יכולה לדמיין, קיים במציאות, אפשר לתת לך אותו. מה את רוצה? קחי. רוצה אבל לא תנאים? קחי. רוצה סילה לא תנאים? קחי. רוצה את שניהם בו זמנים? קחי. יש הכל. אלא מה? שיש המציאות אומרת לך, ניתן לך את זה בתנאי. זה כאילו סוג של משחק כזה. למה זה ככה? זה שאלה אחרת שאת צריכה לבקש אותו. את צריכה לצאת כלי לבקש. עכשיו, הפחד הכי גדול של הבן אדם או שלך, זה להגיד את האמת, נכון, זה מה שאני רוצה. כי אם תגידי, זה מה שאני רוצה ואין לך את זה, את כאילו כמו חתך לעצמך את הרגל. נכון. כאילו מה, איך את מסוגלת לחיות ולהגיד אני רוצה משהו שאין לי אותו? עכשיו, אם, אז מה את עושה? את אומרת, לא, אני בכלל לא רוצה את זה. לגמרי, דרך אגב. הוא מייצג, למשל א', מייצג משהו ש... שיש לי רצון אז, שהוא לא הכי ברור, אבל עכשיו הוא מתחיל להתבהר לי, שיש רצון אז, שאיכשהו מגיע, מה פתאום? אני לא רוצה את זה, אני אומרת לעצמי. אני לא רוצה את זה בכלל. אני לא רוצה אותו במרכאות. אני לא רוצה את הדבר הזה שאני מתה להשיג אותו. אני נכנס בעצמי כל הזמן, ואז אני נהיה לופ. למה? אתה יודעת שממנו לא תשיגי את זה, ואת מתחילה להגיד שאתה רוצה את זה, אני רוצה להתקע עם הרצון. לא, אני לא אשיג את זה ממנו. אני גם לא אשיג את זה במקום אחר. וזה הסיבה שמגיע לך לסבול. למה? כי אמרת אני לא אשיג את זה במקום אחר. זה הסיבה. אני מרגישה. זה הסיבה, יפה. תגיד, אני לא יודעת איך להשיג את זה במקום אחר. לא, זה מה שהתכוונתי. אין מה שהתכוונתי, אין התכוונתי. אמרת, אני לא אשיג את זה במקום אחר? לא. אמרת את זה אבל. לא, לא התכוונתי לזה. אז בעיה יותר חמורה. תתחיל לשים את זה. לא, אוקיי, נכון. מה שאני מנסה להגיד, זה שאני נאחזת בו, אני מנסה פשוט להבין את האחיזה המטומטמת הזאת, היא לא מטומטמת בכלל. מי שמדביק אותך אליו, זה הרצון המה... זה הרצון הזה, שאם אני לא אדביק את זה אליו, ואני לא מצליחה להדביק את זה לשום מקום אחר, אז דרכו יותר קל לי. ואז אני פשוט, האובססיה הזאת נשארת. אבל תכלס, זה מה שאני אומרת תמיד. זה לא הוא. הוא לא מעניין אותי לצורך העניין. הדבר הזה, שעד עכשיו בעצם, אני עדיין לא בטוחה שזאת האמת, דרך אגב. זה באופן יחסי. אני עדיין לא בטוחה שזאת האמת, אני עדיין לא משוכנעת עם עצמי. כי כל פעם אני אומרת, הוא... כל פעם אני אומרת הוא, אז אני אומרת הוא לצורך העניין, הגוף הזה, הוא, לא מעניין אותי. הוא ועוד איזה מישהו שהיה ולא משנה, הוא לא מעניין אותי. הדבר הזה שמסתתר לו בפנים, ואני לא באמת יודעת מה זה. נתחיל מההתחלה. יש רצון שאת מאוד רוצה אותו. נכון. נגיד, נקרא לו הרצון לאהבת אמת.
הרצון להרגיש אהובה, הרצון להרגיש נחשקת, הרצון להרגיש מוארצת, הרצון... מושלמת. הרצון להיות אלוהים. להיות אלוהים, מושלמת. בואי לא נעבור להיות אלוהים, איך הייתי אלוהים, סליחה. טוב, בואי נמשיך. עכשיו, בכל מקרה... לא, אבל זה עד כדי כך גדול, הרצון הזה. זה דווקא כן צריך להגיד, כי הוא עד כדי כך גדול. אני יודע, ברור, סתם לא רציתי להפוך את זה למטאפיזי עכשיו בניסוחים. עכשיו תסתכלי, תראי. אני גיליתי שזה מה שאני רוצה. בשימת חושב קדרתי ספר, גיליתי זה מה שאני רוצה. אוקיי. לא סתם קראתי לספר הזה קרה, כאילו, מה אתה יכול לרצות מעבר לזה? אז אתה היית ממש ממש אומלל. כי ככל שאתה רוצה דבר כל כך... בלתי מושג. בלתי מושג, האומללות היא ענקית. ואני אפילו מבין אפילו מה זה אומר, זה הרבה יותר רחוק ממה שנדמה לך שזה. כאילו, להיות אלוהים זה הרבה יותר רחוק. זה הרבה יותר בלתי אפשרי, ממש את חושבת שזה בלתי אפשרי. עכשיו, הקטע הוא שאתה כבר אלוהים לצורך העניין. אבל כדי לקבל את האישור, אתה חייב להיות מסוגל להגיד אני רוצה את זה גם כשאתה לא מקבל את זה. עכשיו, את אולי לא מביא, המשפטים האלה, תשמעו אותם אחר כך 100 פעם. יש פה סיפור שלם. ברגע שבן אדם מתחיל להתקרב, רבי נחמן אומר, איך שאתה מתחיל להתקרב, הדרך שמראים לך התרחקות. כשאתה תרצה להתקרב, אוטומטית יראו לך לא רוצים. אוקיי, קראתי את זה כבר. קראת? אוקיי, לא, הדרך, לא, כשאדם לא רוצה להתקרב, הדרך הוא שמרים לו התרחקות. כאילו יש כאילו מושחה, ביום שתתחיל לחפש את עצמך, באותם תרגיש שאתה מתרחק. עכשיו, והביאו לך מניעות וקשיים וסיפורים בינים. עכשיו אמרנו כזה, הקושי הכי גדול של הבן אדם זה לחשוף את החיסרון שלו. הקושי הכי גדול זה להגיד חסר לי. לא רוצה פתרון. ולא להגיד, לא נכון, לא רציתי. יש כאן להגיד, באו לבן בקץ דקה. לא נותנים, לא אומר, לא רציתי בכלל, רציתי לבדוק אותך. בין שמישהו מתחיל איתך, ואת אומרת, לא, לא אומר, לא, אני חושב שרציתי איתך, רק רציתי משהו. כן. תגיד את האמת, מה אתה כאילו מנסה להעמיד פנים? תגיד את האמת שרצית, ולא... עכשיו. אוקיי. עכשיו, הקטע הוא שבן אדם מאוד קשה לו, את גם לצורך העניין, מאוד קשה לו להגיד אני רוצה, כשאת לא יודעת איך להשיג את זה, את אומרת, אבל מה אני אעשה עם זה? אני אגיד אני רוצה, ומה אני אעשה עם זה? זה יחרפן אותי הרצון הזה, אני לא יודעת איך להשיג אותו. נכון. ואז מה את עושה? את מדחיקה אותו, נכון. ואז הוא כל הזמן מחרחר בתוכך, וזהו, עד הסיבוב הבא. אוקיי. כמו נגיד עם הרקטות האלה. כל הזמן. כמו עם הרקטות האלה, תעשה איתו הסכם שלום, הוא בינתיים ממשיך להעביר מתחת למנהרות עוד, ובסדר, עשה לך עוד סיבוב, כאילו, אם לא תגיד סוף, אני עכשיו סוגר את העניין, גם אם זה יהיה איקס הרוגים, זה לא כבר חייב לסגור את הנושא הזה פעם אחת. לפחות שיהיה שקט למאה שנה הבאות, שיהיה משהו, כאילו, אם לא, אתה בסוף אתה גם תחטוף את הרקטות, וגם תיכנס, וגם תיפצע, כאילו, בסוף זה יעלה לך כאילו, אתה לוקח זה, בסוף אתה גם שלם את הריבית, וגם תפסיד את המוצר. אז אתה בכל מקרה שלה בסוף הכל. נכון. ואתה אומר, לא, אבל אני לא יודע איך להתמודד עם זה, איך להתמודד עם זה. אוקיי, אז זה... עכשיו. עכשיו, הפחד הכי... אחד הפחדים שלך זה לחשוף את הרצון שאת לא יודעת מה הפתרון שלו. עכשיו, אני אומר לך שזה קשה, אבל הפתרון מתחיל בזה שאת אומרת את האמת גם אם היא לא נעימה לך. מה זה אומר? אם האמת היא שאת רוצה משהו ואין לך איך להשיג את זה, ואת יודעת שאם תגידי אני רוצה את זה, זה יעשה לך רע, כי אין לך איך להשיג את זה, תגידי אני רוצה את זה, גם תעשה לך ואין לך להשיג את זה. למה? כי זאת האמת. אבל אם זה לא מספק, אם עדיין יש את ה... זה לא ירגיע את התאווה. אני אמרתי שזה ירגיע את התאווה. זו המטרה בסוף. חכי. או שזרגי את התאווה, או שהתאווה תהרוג אותך. לא משנה, רק כשמישהו, רק כשמשהו... אבל גם ככה הורגת אותי כבר. לא, את מדחיקה אותה, היא לא... אבל היא הורגת אותי, סרטן. את ישנה עם מפלצת בבית, ואת שמה את המפלצת מאחור. אני אומר, תשחררי את המפלצת, ואו שתחסלי אותה, או שתחסל אותך, אבל לא צריך כל הזמן לבדוק בלילה אם היא ברכה או לא ברכה. אבל מה המפלצת הזאת באמת? אני אסביר לך, יש בתוכך רצון להשיג... אבל מה זה הרצון? אני אסביר לך קצת מאחור מה יש. יש בתוכך רצון להשיג דבר מפוחו. אוקיי. מה את באמת רוצה? שלמות להשיג דבר מפוחו. אבל אין אפשרו להשיג דבר מפוחו, אין אפשר דבר מפוחו. אז מה נגיד, נגיד אני רוצה דבר מפוחו, זה ישמיד אותך הרצון הזה. מה אני אומר? תגידי כן, אני רוצה דבר מפוחו. ותדעי לזה להשמיד אותך. אוקיי. אני רוצה להבין איך זה
דבר והיפוכו, ניקח למשל איזושהי דוגמה. לא, אבל ביום לא, אבל ביום לא, לא באמת חובה את הקשר בין ההודעה לדבר והיפוכו. זהו, זה מה שאני... לכן אני לא רוצה לספר על הדבר. לא, אבל בוא ניקח למשל את הדבר והיפוכו לבין ההודעה הזאת. מה שם בעצם רציתי... מה הקשר בין הדבר והיפוכו להודעה ששלחו לך? כן. מאוד פשוט. ההודעה ששלחו לך גרמה לך להרגיש שאת טובה איך שאת. כן. ואת תצליחי להרגיש שאת טובה איך שאת בשלמות. רק כשלא יהיה אצלך הבדל בין דבר להיפוכו. עוד פעם. לא הבנתי את זה. עוד פעם. מה בן אדם אומר לך שהוא אוהב אותך? דוגמה. מה לך שהוא אוהב אותך? אוקיי? זה גורם לך להרגיש שאת אוהבת את עצמך וכו' וכו'. כן. וזה גורם לך להרגיש שלמה עם עצמך. כן, נכון. עכשיו, את תצליחי להרגיש שלמה עם עצמך ב-100% ביום שלא תבדילי בין דבר להיפוכו. זאת אומרת שבעולם... כל זמן שאת מבדילה בין דבר להיפוכו, את אף פעם לא תהיה שלמה עם עצמך. לא משנה מה יקרה. אוקיי. הדרך היחידה להגיע למצב שאת לא מבדילה בין דבר להיפוכו, זה לדעת שאת לוקחת שני הפכים, ואומרת, מה זה משנה? מחויב אפשרי, אפשרי מחויב. עד שבסופו של תהליך... לא, את לוקחת... יש את הדוגמה הזאת של מה שהוא רשם לי. אפשר לקחת לי בתור דוגמה? כן, דוגמה. רשם לך. עכשיו, אבל פה כבר רואים את השקרים, לדוגמה, נגיד, דוגמה. הוא אמר לך, אוהב אותך, נניח. את צריכה לשאול, ואת חובה שהוא אוהב אותך, נגיד. עכשיו, תשאיר את מחייב אחד. האם זה שהוא אמר לי שהוא אוהב אותי, האם זה מחייב את זה שהוא אוהב אותי? אולי זה שהוא אמר לי שהוא אוהב אותי, זה בכלל אמר שהוא שונא אותי. עכשיו, זה אולי נראה לך קרימינל, אני בשנייה אחת מבין למה אם הוא היה אוהב אותך, הוא לא יכול להגיד לך שהוא אוהב אותך. מה זאת אומרת? אם הוא היה אוהב אותך בלי תנאים בכלל, בלי שום תנאים, אולי היה יכול להגיד לך שהוא אוהב אותך. בלי תנאים. אבל את מדמיינת שהוא אוהב אותך בלי תנאים. נכון. והוא לא באמת, הוא לא יכול להיות שהוא אוהב אותך בלי תנאים, הוא אוהב אותך בלי תנאים, אז הוא לא יודע שהוא אוהב אותך. כאילו... אז איך אתה מה, רק עכשיו? איך אתה יודע שאתה אוהב אותי? סובך לי כל הנושא הזה. לא שאלה משנה, תקשיבי, אל תתחיל שם בדברים גדולים. לא, כן, זה, כן. אל תלך פה בפילוסופיה הגדולה, תתחיל עם דברים פשוטים, אבל פשוט. חוץ מזה, גם פה יש לך אינטרס לפרש את המציאות בצורה מסוימת, כי זה גורם לך להרגיש יותר טוב. נכון. תקשיבי, מפה, בואי לא ניקח את זה עכשיו לדבר מפוחו. בואי לא ניקח את זה לשם. לא, זה... אל תתחילי לשם. יותר מדי. תתחילי לפשט. אוקיי. הפשט אומר שמה שקרה לך לאחרונה זה סוג של קריאת התעוררות, wake-up call, שמטרתה לעורר אצלך, להזכיר לך שאת רעבה. כאילו זה כמו את כאילו חיה כזה, כן, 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 פתאום מישהו בא מנהר אותך, אה, לא, לא, את רעבה. נכון. אל תתכחשי לזה שאת רעבה. ואת אומרת, אני רעבה? מה פתאום? אמר לך את כל כך רעבה, שבוא איזה מישהו, שלח לך הודעה, ותלכי, תזחלי על ארבע. נכון. כמה זה פתטי. ואת משחק, אני לא רעבה, אני לא רעבה, אני אכלתי בדיוק עכשיו, סיימתי ארוחת צהריים. מה סיימת ארוחת? אני, כן, הכל בסדר. מה הכל בסדר? תראי איך קונים אותך בנזיד הדשאים. עכשיו, מה שאת צריכה לקחת, תסתכלי, מהות וצורה. מה שאת צריכה לקחת מהתהליך הזה, זה בעצם לקחת את הסיפור הזה, ולהשתמש בו כמינוף, להציף החוצה למודעות שלך את הרצונות על ידי שאת לא מפחדת להגיד לעצמך את האמת, נכון, אני באמת לא מרגישה ככה וככה ואני באמת רוצה להרגיש ככה.